אני חוזר בעיקר מהנצמתה. אוקיי, לא, אבל אתה אמרת בעבר שכשאתה מגיע לשבנה מוחלטת, אתה ממשיך לקבות חידושים שכליים. השאלה, אני שואלת איך אפשר להתחדש עם מישהו. איך אפשר, נכון. נכון, אי אפשר. לכן חזרתי בין. היית זה פשוט. אי אפשר? מה אתה חושב? לי זה לא נראה גדול. תראה. אם הגעת למוחלט. אם אני אחזור בי עכשיו, נדמיין הרבה משמעות למה שאני אומר עכשיו. כי אם אני חוזר מה שאמרתי קודם, אז אולי גם אני אחזור מה שאני אומר עכשיו עוד פעם. איך נדע, אז מה? אז כבר אין, שאני אגיד לך. אחד הדברים שהכי ענו אותי ברבי נחמן, אני עכשיו מנסה להיזכר, אבל הוא כתב, הוא הרבה פעמים כתב מושגים מנוגדים. פעם אחת כתב שהצדיק מגיע לשלמות שאין שלמות אחריה. כאילו בהדגשה, אין שלמות אחריה, אי אפשר להגיע ליותר. כי רבי נחמן, למה שנקרא למען הסר ספק, הוא הבהיר שמי שאין לו שכל בשלמות, שאין שלמות אחריה, הוא לא יכול לקחת את המלוכה ואת ההנהגה. הוא לא ראוי לתת לאחרים עצות. עכשיו, רבי נחמן לא אמר מי שאין לו שכל בשלמות, הוא לא יכול לתת עצות. רבי נחמן אמר מי שאין לו שכל בשלמות, שאין שלמות אחריה, לא יכול לתת. למה? כדי שבן אדם יגיד, כן, יש לי שכל בשלמות, אני מממש את 100% הפוטנציאל שלי, ומחר אני אהיה יותר. כי מלא אנשים בטוחים שהם אומר לך, אני עושה את המקסימום שאני יכול נכון לרגע הזה, אה? ומחר אני אהיה יותר. אז רבי נחמן אומר, לא, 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 בשלמות שאין שלמות אחריה, שאי אפשר יותר להתקדם. כי אם הוא היה אומר, רק שאתה צריך, שהוא אומר, אתה צריך שהשכל שלך יהיה בשלמות, וכל הרבה אנשים אומרים, השכל שלי בשלמות, אני משתמש 100% בשכל שלי. ואנחנו אומרים לו, רגע, ואתה יכול בתיאוריה להגיע לשלמות יותר גדולה. אז אתה לא, אז אתה פסול. רק שלמות שאי אפשר יותר גדול. זאת אומרת שרבי נחמן דיבר הרבה על הנושא של שלמות, שאין שלמות אחריה, בהגדרה המילונית אין שלמות אחריה. עכשיו, בנוסף, דהיינו המוחלט. צריך לספר. כן, למה הוא כתב שלמות שאין שלמות אחריה? כי יש, כי אם הוא אומר רק שלמות, כי אם הוא אומר איזה שלמות, יש מלא אנשים שרואים שהם בשלמות. אני בשלמות, אני בשלמות, ואז אתה אומר לו, אתה יכול להתקדם, הוא אומר לך כן, אז אתה אומר לו, רגע, אז אתה לא בשלמות בכלל. לא, אני בשלמות של עצמי עכשיו, אני שלם עם המציאות, אבל אני אשמח שצדר לי בית. בשלמות ש... לא, לא, לא. בשלמות שאתה אומר, לא, לא מעוניין שצדר לי בית, זהו. מה לא משנה מה? לא, זה שלמות, אל תשנה, אל תוזיל. עכשיו, במקביל, הוא גם אמר הרבה דברים דומים על אלוהים. הוא אמר, נגיד, שלמות יש רק להשם יתברך. ומי שנכלל בו, יש בו שלמות. זאת אומרת, הוא כאילו אמר, הנה, זאת השלמות, יש שלמות. אבל, אבל במקומות אחרים, אבל, הוא הציב דברים שונים. הוא אמר שיש דבר שנקרא מקיף למקיף עד אינסוף. זאת אומרת, אתה מגיע לאינסוף, לשלמות לאחד, ועכשיו יש לך עוד מקיף, עוד מקיף, עוד מקיף. אז וזה משהו שלא לא הבנתי, אמרתי, רגע, בסוף אתה מגיע לסוף, או שאתה מתקדם, לא, לא נתפס לי כאילו הסיפור. בצד אחד אתה אומר, אתה מגיע לסוף, שאתה שאין את הלאה, זה לא היה ברור, זה לא היה ברור. אז התשובה היא פשוטה מאוד. בשכל הרגיל פה, זה לא מסתדר. בשכל הרגיל פה, זו שסיימת, או שלא סיימת את החיפוש. או שהבנת הכל, או שלא הבנת הכל. אין פה שתי אופציות. עכשיו, ומצד השכל של פה, לצורך הגדרה אני אגדיר שזהו, סיימת. בשביל ההגדרה שלנו שאי אפשר שזה דבר ויבוכו, אז אני אגדיר שיש שלמות שבה אי אפשר להבין יותר. אי אפשר להבין יותר, פירושו שאין אפשרות לחידוש שכלי. אי אפשר להבין, פירושו אין אפשרות שיתחדש לי משהו. כי אם יש אפשרות שיתחדש לי משהו, אז אני בספק, אז אני בספק. אם אני בספק, אז אני לא בטוח, ואז אני לא במוחלט. מישהו אומר לך שהוא בטוח, שהוא אומר לך, אני בטוח שככה וככה. אני אומר, רגע, יכול להיות שיום אחד תגלה משהו חדש באיזה נושא כלשהו בעולם? חכה, מה אני יודע, הכל? לא, לא, אוקיי. עכשיו, האם יכול להיות שמה שתגלה על נושא כלשהו בהקשר כלשהו בעולם ישנה דעתך לגבי נושא אחר, ששנה דעתך לגבי נושא אחר, ששנה דעתך לגבי נושא הזה? הוא אומר לך, לא יודע. מאיפה הוא יכול לדעת? ולכן, עד שאתה לא יודע את כל מה שאפשר לדעת, אתה לא יכול להיות בטוח בשום דבר באופן מוחלט. זאת אומרת שכדי להיות בטוח במשהו באופן מוחלט, אתה צריך לחשוב על כל האופציות. או להיות בטוח ששום דבר ששמה לא יכול להשפיע על מה שאתה יודע. זה כמו
כי אם אתה לא בטוח... תכנת טוב, אתה חושב. לא, אבל אתה צריך בטוח בזה לגמרי. גם לא תכנת טוב. כתוב, ואולי אני טועה. אני באמת רוצה לסוג של אלגוריתם שאין... לא, אבל אין אלגוריתם כזה. כי יש לו תמיד את האולי. אתה לא יכול לעשות אלגוריתם ששורס את האולי. כי נגיד שבן אדם יגיד, כן, אני אוכיח לך ששום דבר משם לא קשור לזה. ואולי זה כן קשור ואתה לא יודע. אתה יכול להוכיח שזה לא קשור. אתה יכול להוכיח שאתה לא יודע שזה קשור. אתה לא יכול להוכיח שזה לא קשור. אתה יכול להוכיח על סמך המידע הזה, אני לא רואה איך הוא קשור לשם. אבל אם אתה עושה, אבל גם מה שאתה עושה בראש... למרות שבלוגיקה... זהו, זה משנה, חקירה עצמה היא עובדת בסוג של... למרות שאני אחדד לך עוד משהו. בן אדם שרוצה לדעת אם הוא הבין הכל או לא, אם הוא הבין משהו אחד בשלמות, שיבדוק אם הוא הבין דברים אחרים. אם יש אפילו דבר אחד שאתה לא מבין אותו, אז לא יכול להיות שהבנת משהו אחר בשלמות. כי השורש של כל התהליכים הוא אותו שורש. אז אם... עוד לא הבנת למה הפילים שעושים רעש, למה זה גורם לציפורים לברוח. אם עוד לא הבנת את זה, ואם עוד לא הבנת למה הפילים באינדונזיה שונים מהפילים בסין, אם עוד לא הבנת את כל הסיבות של כל הדברים, אז אתה לא יכול להיות שהבנת את הסיבה לתהליך ההוא עד הסוף. כי הסיבה היא בסוף מתנקז לזקוקיות אחת. למה הפילים זה ציפורים? סתם דוגמא. שאלה חזקה. לא, אם אני אענה לך על זה, זה יעזור לך? אני צריך להסביר לך משהו על הכל. ראית אפילו את השאלה, לא שאלת נכון. היית צריך לשאול, ולמה הכל קורה? אבל עוד לא הבנת, אתה רק חושב שיש סיבה לפילים. לא, אתה תקשר לי את זה. תסביר לי את ה... למה? מה זה משנה עכשיו? אני מסביר את העיקרון. סתם, להבין, איך זה, להבין את הראש שלך. לא משנה. עכשיו אני מסביר את העיקרון. עכשיו מה שאני בא לומר, שבעיקרון, כדי, תחשוב, תקשיב, זה לא עניין של סיסמאות. אני לא אכפת לי שמישהו יגיד שהוא יגיע למוחלט בלי זה. כאילו, אני מה אכפת לי? שיגיד, הגעתי למוחלט ואני לא יודע הכל. אני מה אכפת לי אם הוא יגיד, הוא אומר, בן אדם אומר, כן, ואני בטוח שזה ככה וככה. אוקיי, הוא יכול להגיד שהוא, אני לא נגדו, מבחינתי שיהיה בטוח. רק ברמה הטכנית, בן אדם, כל זמן שהוא לא כל זמן שיש לו את האופציה לחשוב, אולי אני טועה, הוא לא בטוח. כן, כי כל זמן שאתה מסוגל לחשוב שההיפוך, עכשיו, כל זמן שאתה לא יודע הכל, ברמת ההיגיון, יכול להיות שאתה טועה. זהו, זה כל הסיפור. עכשיו, אני לא נגד בן אדם שאומר, מה, אז מה, אי אפשר להבין את עצמי בשלמות בלי שאני אבין הכל? לא, אני לא נגדך, מבחינתי תמצא דרך. אני רק מסביר בעיקרון, בן אדם אומר, ניסיתי להבין את עצמי, למה אני עוד לא מבין את עצמי על הסוף? אתה יודע למה? כי יש עוד דברים אחרים נוספים שלא הבנת. בן אדם אומר, אני כל כך הרבה מנסה להבין את עצמי, כל כך הרבה אין לי שלא מבין את עצמי, כי יש בעולם הזה עוד דברים נוספים שעוד לא הבנת אותם. ואי אפשר להבין משהו אחד בלי שהבנת הכל. עכשיו תתחיל לנסות להבין את הדברים נוספים. תתחיל לסגור טיפה. בבקשה, תודה. עכשיו תתחיל לפתח את המחשבה שלך ולהבין תהליכים באופן כללי, איך תהליכים פועלים. לפי איזה חוקיות, עד שתגיע לשורש. עכשיו, ולכן יש מוחלטות. המוחלטות זה בסוף מה שדיברנו עליו אלף אלפי פעמים, שזה שיש בין זה אחד שאתה לא יודע שום דבר, ואז נגמר השאלות. זה מוחלטות, אם אתה לא יודע שום דבר, אז אתה לא יכול לדעת עוד משהו. אם הגעת למצב שאתה יודע שאתה לא יודע שום דבר, אז אתה אולי עוד יכול לדעת משהו. אבל אם אתה באמת בחדש שאתה לא יודע כלום, אז אתה לא יכול מתוך לא יודע כלום לדעת עוד משהו. עכשיו, זה לא שאתה יודע שאתה לא יכול לדעת שום דבר. זה לא שאתה אומר, כן, או, עכשיו אני לא יכול יותר לדעת שום דבר. לא, לא, זה לא מדובר על זה. פשוט מעצמו. כי אתה מבין? כי אם אני אומר, אני עכשיו הגעתי להבנה שאי אפשר יותר לדעת שום דבר. אז אפשר פתאום שתגלה שפתאום יכול להיות, מה יכול להיות שכן? זה עדיין ידיעה. אבל מה יכול להיות שיתחדש לו? שיתחדש לו שהוא כן יכול לדעת עוד משהו. נגיד, הוא אומר, אני בטוח שאי אפשר לדעת. עכשיו אומרים לו, אתה יודע מה אתה לא בא, אתה יודע מה יכול להיות שיתחדש לך יום אחד? שתגלה שאפשר לדעת עוד משהו. אבל יש מצב שבו ברמה הפרקטית אתה באמת לא יודע כלום. כשאתה לא יודע כלום, זה לא משנה לך מה יגידו לך, יגידו לך, אתה יודע, אבל את הספר הוא לא קראת. אתה לא יודע כלום, אתה לא יודע שום דבר בשום הקשר. עכשיו, כשאתה במצב הזה, אז שום דבר לא יכול להתחדש לך. ואז, מה שהתודעה שלך חווה באותו רגע הוא מוחלט. כאילו, ביחס לאותו רגע שבו אתה לא יכול לדעת שום דבר ואתה לא יודע שום דבר, ביחס לאותו רגע, כל מה שיש שם, אתה יודע אותו באופן מוחלט. כי ביחס אליך אתה לא יכול לדעת יותר שום דבר, אז אם אתה לא יכול לדעת יותר שום דבר, אז אין לך שום ספק. אז אתה חושב רק על דבר אחד, אתה חושב על דבר אחד, אז אתה יודע, אתה לא מוכן. עכשיו,
אלא מה? שאחר כך הבן אדם חוזר לפה. מה זה נקרא חוזר לפה? זאת אומרת שהשכל שלו הוא לא נמצא על ה-100%, הוא נמצא על ה-100% פחות. 99, 90, אבל פעמים הוא נמצא בזה. עכשיו, זה לא שהוא באמת בפחות. עכשיו, מצד אחד הוא בפחות שכל, מצד שני הוא לא בפחות שכל, הוא ביותר שכל. עכשיו זה כבר מתחיל להיות הדבר מפחות. זאת אומרת, להגדיר בן אדם אחרי שהוא הגיע לאחדות, אפשר להגיד שהוא חוזר לפה, אפשר להגיד לא, הוא מתקדם לאחדות פנימה. בשניהם יהיו נכונים. מתקדם לאחדות פנימה פירושו מתרחק מהאחדות, וחוזר אחורה זה גם מתרחק מהאחדות, זה אותו דבר. ואתה יכול להגיד שהוא, אתה יכול להגיד שאני, יש לי פחות שכל, מאשר מי שמבין שהכל אחד, באופן מוחלט. אתה יכול להגיד שיש לי, למה יש לי פחות שכל? כי כשאני אומר את המילה שולחן, אני לא חושב עד הסוף מה המשמעות. ואתה יכול להגיד, לא, יש לי יותר שכל. שאני גם חושב עד הסוף מה המשמעות, וגם תוך כדי זה אני מצליח לחשוב על השולחן. כאילו, הדבר ביפוחו, אתה יכול להגיד שהוא פחות מהאחדות, אתה יכול להגיד שהוא יותר מהאחדות. אוקיי? עכשיו, ומה שקורה אחר כך, שיש לך גם חידושים בהתחדשויות של כל מיני דברים. זאת אומרת, מההיבט שאתה לא יודע שום דבר, אי אפשר לחדש לך שום דבר. Okay. אבל מההיבט שאתה כן יודע דברים, אז אפשר לחדש לך אינסוף חידושים. אבל הרעיון הוא, עכשיו, אלא מה, שכל החידושים, אם אתה מתעמק בהם, הם בסוף מחדשים לך שאתה לא יודע שום דבר. לכן לא פעם זה הגיע למצב שאי אפשר לחדש לך שום דבר. זאת אומרת, נגיד לדוגמה, תחדש לי משהו, אוקיי, ואני אגיד לך, אני, ועכשיו אם אני אגיד לך, אז אני יכול להגיד לך, אוקיי, חידשת לי, נגיד תחדש לי משהו, תגיד משהו, סתם. נגיד, השמש צהובה. לא, משהו שאני לא יודע להגיד. מה שאתה יודע? כן, סתם. משהו על עצמך נגיד. היום בבוקר אכלת? חביתה. חביתה, הנה, חידשת לי משהו, חידש לי משהו, שבבוקר אכל חביתה. עכשיו, למה הוא חידש לי את זה? כי לא ידעתי את זה. עכשיו, אם הייתי במצב שאני לא יודע שום דבר, לא יכולת לחדש לי שאכלת בבוקר חביתה. כי לא יודע מה זה אתה, לא יודע מה זה אכלת, לא יודע מה זה חביתה, לא, אתה לא יכול לחדש לי שום דבר, כי אני לא יודע שום דבר, אז אי אפשר לחדש לי, כי אין לי אפשרות להבין. עכשיו, כרגע, שיש לי, מהצד שיש לי אפשרות להבין, אז אתה מחדש לי שבבוקר אכלת חביתה. עכשיו, אני חוויתי מילוי חיסרון, כי האינפורמציה לא הייתה לי, ועכשיו הייתה לי, אלא מה? ויכול להיות שגם אני עכשיו, אלא מה? שאם אני אחקור מה משמעות האינפורמציה הזאת, מה היא אומרת לי, מה היא נותנת לי, אז אני יכול לגלות מן הרבה דברים מעניינים. אבל אם אני אחקור עד הסוף מה האינפורמציה הזאת אומרת לי, אני עוד פעם מגיע לזה שאני לא יודע שום דבר. אתה מבין? כן. כאילו, אם תיקח את כל הרעיונות, ותחקור אותם עד הסוף, תגיע עוד פעם לזה שאתה לא יודע שום דבר. אז ממילא, אז ממילא גם אפשר לחדש לי, וגם לא באמת אפשר לחדש לי, כי בסוף, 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 אם אנחנו נבדוק עד הסוף מה המשמעות של מה שהתחדש, זה בסוף אותו משמעות. אז אם פעם אחת הבנת מה המשמעות הסופית, אז מה אתה יכול לחדש? סליחה, איך אתה חוקר את זה שהוא אכל חביתה? הוא אמר אכל חביתה. עכשיו, אם אני רוצה ללמוד משהו לעצמי, מה זה אומר לי שהוא אכל חביתה? אני שואל את עצמי, קודם כל אני צריך לאסוף עוד מידע. תראי, בואי ניקח דוגמה, הוא אכל חביתה. לא, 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 שנייה, לא, זה הפשוט ביותר, שנייה. הוא אכל חביתה. עכשיו, אני רוצה ללמוד לעצמי משהו מהדבר הזה. אז צריך לשאול את עצמי, למה הוא אכל חביתה? לנסות להבין את ההיגיון.